ערב טוב וחג שמח, ברוכים הבאים לחגיגות יום העצמאות ה-64 של מדינת ישראל. טוב. האם אתה רואה את ערוץ 98 ותוכניות הטלוויזיה הקהילתית? כן, אני רואה, בקביעות, אני רואה את זה כל פעם. מדי פעם, לא כל הזמן. את יודעת לאיזה מגזין אנחנו מתקרבים? את שואלת אותי את השאלות הקשות בגילי שהכל אני שוכחת? איזה מגזין? 4 היא אומרת לי, 40? אנחנו עכשיו במספר 99. ולקראת המגזין המאה שבא אלינו לטובה, האם יש לך רעיונות או לקראת המגזינים הבאים מה תרצה לראות? אין לי רעיון מיוחד, אבל משהו שקשור בחקלאות, בדור החדש בחקלאות. לראיין את הנוער, בעיקר את התיכוניסטים, לחפש את הדברים היפים שיש בערבה, בטוח יש. העצמאות ה-64 למדינת ישראל עומדת השנה בסימן מים, מקור החיים. הידרולוג הערבה הרצל נאור נבחר להיות בין מדליקי המשואות אתמול בערב, ומכאן אנו שולחים לו ברכות חמות ואפשר למחות כפיים. חברת מקורות העניקה לעמי שחם את פרס מקורות על תרומתו למשק המים בתחום החקלאות במהלך תפקידיו השונים לאורך 40 שנה. אני רוצה להודות לעזרה ולאחל לכולם חג עצמאות שמח. כל העבודות השנה בהכשרות הקרקע והציפוי הם באים ממאגרי המים. אין מים, יש אדמה. אז השנה זה שנת האדמה. לשכוח, לא ללכלך את הסביבה ולחסוך במים. תקשיבו, שיר השלום.